בנגס הקטן היה רק נער מעלית, כחוש כמו כאח. בנגס הקטן אהב את הוד מעלתה, אהב אותה כל כך. הוד מעלתה הייתה בעצם רקדנית, יפה מאין כמותה. הוד מעלתה גם לא ידע שבעולם יש פינגס הקטן. היא לא העיפה בו מבט, אך לא זה לא היה אכפת, עליה הוא חלם תמיד. בין החקומות במעלית, כי היא כל כך יפה הייתה, הוד מעלתה. יום אחד הופיע ג'ק ספסר האימורים, ברנש די מסוכן, וחבט בכל כוחו בהוד מעלתה, ישר בלקקן. הוד מעלתה התגלגלה במדרגות, למטה עד סופן. מי הוא הראשון אשר ניגש לעזרתה? זה פינקס הקטן. היא לא העיפה בו מבט, אך לא זה לא היה אכפת, הוא לא ידע על מה הוא. אך הוא מיער לעזרתה, כי בעיניו תמיד הייתה הוד מעלתה. הרופא איבית בה וקבע זה אבוד, אין מה לעשות, כי עם חוט שדרה כזה היא לא תוכל לזוז, גם לא לעמוד. כל האזרחים אותה השאירו לבד, טוב למי יש זמן? מי הוא היחיד אשר נשאר שם על ידה? זה פינקס הקטן. היא לא העיפה בו מבט, אך לא זה לא היה אכפת, הוא לחדרו חדרו עצר. הוא בזהירות אותה גרר, כי בשבילו היא עוד הייתה חוד מעלתה. פינקס הקטן שירת שנים במסירות את הוד מעלתה. כל חסכונותיו אזלו נזלו במהירות, לא נותרה פרוטה. כל מה שציוותה עליו צמיד או עגילים הוא מיד נתן, וברחוב דחפו את כיסא הגלגלים, זה פינקס הקטן. היא לא העיפה בו מבט, גם לא מילה טובה אחת, כבר בראשה זרקה סיבה. הוא כבר כולה ממש חורבה, אך בשבילו היא עוד הייתה חוד מעלתה. יום אחד הודיעה הרלי פינקס, בוא ניסע לדרום החם. ארוכה הדרך ואין כסף למסע, דחף אותי לשם. הוא דחף ברגל את כיסא הגלגלים, אפילו לא רטן. הוא דחף ברגל 1,300 מילים, זה פינקס הקטן. היא לא העיפה בו מבט, והוא ימים רבים צעד ועם כיסא הגלגלים, מכפר לכפר ללא מילים, כי בשבילו היא עוד הייתה חוד מעלתה. וכשהגיעו ועצרו ממש לחוף הים, היא אמרה פתאום, רד על שתי ברכך, רד נפיל בזה קטן, כי הגיע יום, מהיום אוויר תהיה להוד מעלתה, כי כבר בא הזמן. אהבתיך, בוא נשקנינה, בוא פינקס הקטן. והוא נשק רכות רכות, לשתי שפתיה הסדוקות, והוא מחה את הדמעות מלחייה עצמוקות, וכך נפחה את נשמתה הוד מעלתה. למחרת היום כתבו פתאום בסמרטיטון משהו מוזר. פינקס הקטן נכנס לפתע למלון והיכה תייר. את גבו שבר ובמכות במוד ברזל,
כמו כשטן וכולם אמרו מה זה קרה לעזאזל לפינקס הקטן אבל הוא לא השפיל מבט גם כשהגיע למשפט ולא גילה כי הטייר היה פשוט אותו ספסר אשר הפיל בחוותה את חוד מעלתה שעלה בצעד קל על הכיסא המחושמל על השקט ומחייך ולא הסביר על מה ואיך כי הוא נזכר בנשיקתה של הוד מעלתה